שלום רב וברוכים הבאים, שמי גרשון מחברת WebGate, ברצוני להציג לכם איך להתקין תוסף הגנה למערכת וורדפרס, תוסף שנקרא Blueproof Security. התקנת תוסף אינה דורשת ידע טכני נרחב ומתבצעת תוך מספר דקות, והתוצאות שלה די מרשימות. ונתחיל. תחילה עלינו להיכנס לממשק אדמיניסטרטיבי שלנו. כאן הממשק שלי. אוקיי, יש לנו תוסף מותקן. כדי להמשיך לעבוד איתו, אנחנו צריכים לבצע מספר פעולות נוספות. הגדרה זו מומלצת על ידי מקדמי אתרים, וגם טוענים שהביצוע יותר טוב. מצוין. עכשיו אנחנו חוזרים להגדרת התוסף. בואו נראה מצבנו כרגע. מבחינת הרשאות הקבצים אנחנו בסדר גמור, אבל אין לנו עדיין את הקבצים של התוסף. נחזור לפה, נפעיל את ההגדרות ברירת מחדל. אוקיי, מצבנו כרגע הרבה יותר טוב. פה אנחנו יכולים לראות המלצה לשנות את השם כניסה לממשק אדמיניסטרטיבי מאדמין למשהו אחר, וזה אכן המלצה מאוד נבונה. בואו נתפטר מכל ההערות האדומות. אוקיי, עכשיו אנחנו במצב מצוין. הצצה מהירה מה למעשה נעשה בצד השרת. אני נכנס לחשבון ה-FTP של חבילת האחסון שלי, ככה היא נראית. נוצר פה קובץ בשם .ht-access שמכיל סידורי אבטחה ההכרחיות. עוד מספר דברים ודגשים שהם חשובים. אפשר להתעדכן מבעיות אבטחה וחדשות של הוורדפרס. אפשר לרכוש שירותים נוספים, ואפשר לקבל נתוני מערכת, ואפשר לראות מצב קבצי ht-access שנוצרו על ידי פלאגין ובאיזה תיקיות. זהו, עד כאן, בהצלחה לכולם. WebGate, פתרונות אינטרנט תמיד לשירותכם. אתר הבית שלנו webgate.co.il. תודה והמשך יום לילה טוב לכולם.